אז אחרי קריירה מפוארת שכזו, יוכבד, תהינו כולנו, מה תעשי עם כל הזמן הפנוי? אז רגע לפני שאת מתייצבת בלשכת התעסוקה, החלטנו לחסוך לך זמן ולמצוא לך כבר את הקריירה המזהירה הבאה שלך. כי בינינו, עם רזומה כמו שלך, מי לא יעמוד בתור אחרי שתצאי משער היישוב אלון? זה יוכבד עם ד'. טוב, זה לא נראה כזה מזהיר. אבל הנה כמה אופציות. נו, מה יהיה עם הפקק הזה? מה עם קריירה בווייז, יוכבד? תכלס זאת את שמכוונת אותנו ליעד. בדוק אומנית קרקס, 20 כדורים באוויר בכל רגע נתון. ביער הקסום מחפשים מדריכות יוגה. מי כמוך יודעת לקחת הפסקה במקומות הנכונים. מנחת ריאליטי זה בולה. קורונה, מלחמה, צחי, נוער, מה לא עברת ב7 שנים האלו? המציאות עולה על כל דמיון. אז למה לא לעשות מזה קריירה? אז חברים, אנחנו צריכים עובדת לשליחות ציונית אמיתית. יוכבד, אולי הגיע הזמן שתחזרי לסוכנות? ממילא כל משימה שלך היא שליחות. נכון. מה אתה מתערב? אולי קצינת מבצעים, תנהלי חמ"ל. נראה אתכם מנהלים 1000 קבוצות וואטסאפ במקביל. אני מגייסת מדריכות לסטודיו. את באה? עם גמישות כמו שלך נוכל לעשות פלאים. באה לקצבייה יוכבד, רק את יודעת לפתוח עניינים כמו שצריך. חבר'ה, אנחנו חייבים מישהו שיאמן אותנו. לא יאמן את הנצרת. אין מגרש גדול עליי. על שחמט מקצועי חשבת פעם? את הרי רואה 3 צעדים קדימה. נכון, אחרת צוות פורים לא נפגש כבר בפסח. יש! מת! טוב, שמעו חבר'ה, זה פשוט לא הולך. אנחנו צריכים שמישהו ינצח עלינו. מה עם יוכבד? שמעתי שהיא בין עבודות. וואלה, תכלס יש לה רקורד. 1,500 תושבים, 700 אירועים, 20 ועדות. על הכל היא ניצחה ביד רמה. וואלה, האמת? אחלה רעיון. יוכבד, אולי תבואי לעבוד איתנו, כי אין אף אחד שאת לא רואה. אולי תבואי לעבוד אצלנו, כאן בקונדיטוריה, כי צריך לחדש את מלאי העוגות אחרי שטעמנו את כולן. בבקשה. יוכבד, כאן חיל האוויר. שמענו שאת מוכוונת מטרה ותמיד פוגעת. חיל האוויר זקוק לאנשים כמוך. אנחנו מחכים לך. אני בטוח שיחד ננצח. מזמן היית צריכה להיות מפעילת בולדוזר. אנחנו צריכים להסביר לך למה? תכלס יוכבד, את לא צריכה את העזרה שלנו. לאן שלא תלכי, מה שלא תעשי ובמה שלא תגעי, משהו טוב הולך לקרות. ולנו נותר רק לקנא במי שיפגוש אותך בקריירה הבאה שלך. אז אוהבים אותך יוכבד, מה זה אוהבים? מתים עלייך ומעריכים עד אין קץ את כל העבודה הקשה שלך כאן ביישוב.
אז שיהיה לך בהצלחה. כן, סיימת. את רוצה להגיד לי שהיא עשתה גם את כל הדברים האלה? מי יעשה את זה עכשיו? לא מאמין איך היא עזבה אותה. עופרה, את מכירה קנבה? אל תגיד לי שאתה עדיין מצלם. נו!